פה פרויקט אדיר שיכניס לכאן כל יום 10,000 אזרחי מדינת ישראל שיבואו לקריית אתא, יתפתחו עוד עסקים נוספים כאן באזור, וקריית אתא הולכת מחיל אל חיל, וצריך לשבח את כל אלה שעשו כאן במלאכה. האירוע הבוקר הוא אירוע מכונן ומשמעותי בתולדות העיר קריית אתא. אירוע מסמל את התפתחותה של העיר ומיצוי הפוטנציאל הגלום בה. We are very happy that this store is opening here in the dynamic city of Kiryat Atta. We have a lot in common, Israel and Sweden. The story of IKEA in the world is that we are not going to make films. We are going to make a tree. One, two, three.